אבא, מה זה, מה קרה? מי עשה לך את זה? צים, צים. יש עוד מישהו בבית? מה? הוא בך? לא, אתה צריך פרוצץ את זה עכשיו. מה אתה... אילי, אל תיבא לי, אבל זה לא בטוח להיות פה עכשיו. אבא, לא, לא, הכל... מה פתאום? הכל בסדר, אני ממש... anyway, אני ממש צריכה לזוז, אני באמת כבר קבעתי משהו, אני... דבר אחר כך, יכול להיות שזה, אתה יודע, מלמעלה ש... לא, חכי רגע, מה מלמעלה? דבר אחר כך. חכי שנייה. תודה, פיין. מה, אני ילד בן שלוש? אני לא התכוונתי להתפרץ, אני פשוט נכנסתי וראיתי אותך במצב הזה, אבל... אז זה... אני הבנתי אותך, הבנתי אותך, אתה רוצה שאני אצא החוצה, אני... לא מאמינים, אתה יודע מה עשית לי עכשיו? הבנתי, לכבות את האור, אני אשר אותו דולק, בסדר? בסדר. אבא, חכה. הבנתי, אני לא אידיוט, תישאר לבד. בוא רגע, גם אתה! אני סוגר את הדלת, הנה, אתה לבד כמו שרצית. אפ!